שלום לכם אנשים יקרים, מה שלומכם? אני דוד סקל, נעים מאוד. רציתי היום לעשות משהו שלא כולם עושים. אני לא רואה מדריכים כאלה ויש לזה המון ביקוש. אנשים שגדלו על רוק, כמו אדם כמוני, גדל על גיטרות, כמו סלאש, כמו מטאליקה, כמו כל הדברים האלה, הרבה פעמים מתפלים ורואים שבארץ הרבה דווקא הולך סגנון המזרחי. אז בעצם יש לנו גיטרה חשמלית, אנחנו יודעים לנגן, למה שלא נלמד גם לנגן את המזרחית? אז באמת תפסתי שיעורים, אני זוכר לפני בערך 15 שנה, אז כל מיני נגנים גדולים, לא יכול להזכיר את כולם כעת, אבל התחלתי להתעניין במוזיקה המזרחית, ובאמת איך אפשר ליישם את זה על הגיטרה שלנו. בדרך כלל גיטרות כמו גיבסון הן גיטרות טובות מאוד, וכמעט כולם מנגנים על גיבסון בדברים האלה, כמו 335, אבל גם מי שיש לו לספול יכול לנגן את הגיטרה המזרחית. אז באמת יש לנו נגנים גדולים כמו יהודה קיסר, כמו משה בן מוש, שהתחילו בסגנון הזה בארץ, וזה פשוט עשה עולמות. כל השירים, החל מנגנים גדולים כמו אריק כהן, אימצו את זה ולקחו את זה לכיוונים מטורפים. והיום, ברוך השם, מופיעים בהם ומנגנים בהם, אולפנים וחתונות והכל. אז אמרתי, בואו נתחיל קודם כל, איך מתחילים קודם כל הסאונד המזרחי. בעצם יש לנו גיבסון, אנחנו שמים את זה במצב האמצעי. אין בזה חוקים ברורים, יש כאלה אוהבים יותר למעלה או יותר למטה, ובדרך כלל מצב שמי שאני מעריץ אותו בעיקר כמו בן מוש השתמש במצב האמצעי, וזה מצב מאוד מאוד פעמוני כזה שנותן לגיטרה פעמון. תראו דוגמה. חשוב לשים גם קצת דילי, תשמעו את הדילי, את החזרות של הדילי. בערך קצב כזה, אני לא יודע בדיוק כמה הוא ב-BPM, אבל זה בין 350, 340, משהו כזה, שנותן את הסאונד הזה. גם אם תשימו קצב של 250, זה גם טוב. עכשיו בואו נראה, ניקח שיר פשוט כמו שיר שאני חושב שכולנו מכירים, כמו הלילה, לילה, לילה, שמחה גדולה, לילה. אנחנו ננסה לנגן את זה לאט. תראו, אנחנו בסולם מי מינור. פה. לאט לאט אנחנו לוקחים בצורה כזאת, תסתכלו, אני מתחיל ממי בסולם, בסולם מי מינור, מיתר שני, ואחרי זה אני הולך לסי, ויחד משלב את זה עם הדופו, שזה נקרא הקפצות. עכשיו בדרך כלל בסולמות מזרחיים שיורדים יש כאלה שמים פה רבע, כן, מה זה רבע? זה בעצם סיכה. סיכה, אין לי אותה פה כרגע, אולי בפרק אחר אני אראה איך עושים את הסיכה הזאת. לוקחים סיכה
ששמים על הראש סיכה של ילדה, חותכים אותה לשתיים, שמים אותה פה עם גומיה, ואז בעצם זה מחלק לנו את את התו הזה לשני רבעים. אז אם כרגע אין לנו סיכה, אז זה כמו סגנון בוזוקי, אנחנו עושים את זה ככה. יורדים בפאדי, אז בעצם בסולם מי מינור, יש לנו ברגיל, במי מינור יש לנו את הפאדייז, אבל גם אנחנו משווים בו את הפא. למה? כיוון שיש לנו פה שילוב. במזרחית יש שילוב בדרך כלל פאדייז ופא. פריגי, אז בגלל זה מופיע בו גם הפה, אבל גם בירידה אנחנו משלבים את הפאדי הזה. את הכללים הזה אני לא יכול להסביר לכם בדיוק מבחינה תיאורטית, כי אין לי בדיוק את הידע התיאורטי לזה להסביר למה זה ככה. אני יודע שיש הרבה דברים במקאמים ובמזרחית, זה לא מה שגדלנו עליהם, זה לא הכללים היבשים של התיאוריה. יש הרבה שילובים של כל מיני תווים, טנשנים. זה בקיצור, כמו ג'אז, אבל בכיוון מזרחית. אז זה ככה בעצם. בעצם זה הכיוון, תעשו את זה לאט, תתאמנו, והיד... המפרד תמיד צריך להיות למעלה ולמטה. זהו בינתיים, עד כאן. תתאמנו, תהנו, ושיהיה כולנו בריאות, איתנה, ולצאת מהקורונה. להתראות בפרק הבא.